גלידת קוקוס. ביגאב. שלום לכולכם, בבקשה, אני מצטער מאוד על ההפרעה, אבל זה חשוב. פה אני משאיר לינק לקבוצת וואטסאפ לאוהבי תאילנד. ביקשו ממני המון פעמים והחלטתי שנפתח קבוצה עם שאלות ותשובות. אז הלינק פה בתיאור, בבקשה להירשם ונתראה בקבוצה. ביי. מיץ קוקוס עם הבשר של הקוקוס. לא רוצה פלנקס, תגלי זה יופי. גויאבות תאילנדיות. לא, אין כאן סן. קונה פלנקס. מנגו תאילנדי. שקלים, מדהים. הבאתי לך כמה אמנית? כמה? אה? טונג פנטן. 230 ש"ח. נסיעה של 4 שעות מווהין לבנקוק. זה היה 200 ש"ח, אבל נתנו לו גם טיפ. הגענו פה למלון שנמצא בוויקטורי 85. ויקטורי. הלו. מוזמנים.
הלו. למה לך? סמנה. צ'יקן, שרימס. ליף. פה. וואגו. פה היה, פליז. And for me, and and beverage. What do you want to beverage? And also salad, one salad. Japanese. And also one hot dog. Huh? Seven up? Seven. So one 7-Up and one zero. Pepsi zero, okay? Or yeah. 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 English. Shower room with Pai Thai. Please select a... Martini Sol, eh? Sam Paragon. Oh. Sam. Schneim. 56 baht. Paista yam si tang ni. Yeah. חלוץ עצמי? לא מסתכל, מעלית מספוכית, רוצה לעלות בו?